ובכן, עולם הזמר העברי נפרד היום מהזמרת יעל שרז, בואו נשמע אותה. יש כאלה האומרים כי כל הספסלים שעל המדרכות נועדו לבטלנים ולנשים זקנות, אך תכלית הספסלים הירוקים לדעתנו לפחות לעודד את כל האהבות הראשונות. האוהבים המתנשקים בשקט על הספסל, הספסל, ומצפצפים על מבטי העוברים בדר. האוהבים המתנשקים בשקט על הספסל, הספסל, ומצייצים בכל מתוק כל כך, אני אוהב אוהב אותך. מחזיקים הם בידיהם את המחר והוא תחול כמו הנייר, על קירות החדר בו ילכו תמיד לישון. הם רואים כבר את עצמם איך היא עם הסריגה והוא עם הסיגר, מתפקחים איך יקראו לילד הראשון. האוהבים המתנשקים בשקט על הספסל, הספסל, ומצפצפים על מפתי העוברים בדרך. האוהבים המתנשקים בשקט על הספסל, הספסל, ומצייצים בכל מתוק כל כך, אני אוהב אוהב אותך. כל המשפחה, האב, האם, הבן, הבת, הרוח הקדושה, משלחים ברחוב חיצים של רעל לעברם, אך בסתר לבבם היו גם הם רוצים לשבת בלי בושה ולדמות שאיש עוד לא עשה את זאת כמותם. כאמור, עולם הזמר העברי נפרד היום מהזמרת יעל שרז. אנחנו נפנה עכשיו לחוקר המוזיקה הישראלית דודי פטימר, שיספר לנו קצת על יעל. ערב טוב, דודי. ערב טוב, איתן, מה שלומך? בסדר גמור, אתה? אני מצוין. האמת שהבוקר היה מאוד עצוב לשמוע על פטירתה של יעל שרז, שהיא הייתה אחת מאושיות הבידור והתרבות של צפת בסוף שנות ה-50 ושנות ה-60. היא נפטרה בגיל 86 אחר שהכתה בדום לב, ולמעשה שיא הקריירה שלה היה בשנות ה-50 וה-60. היא נולדה ב-1931 בחיפה, בגיל 16 וחצי היא שיקרה על הגיל שלה כדי להתגייס לפלמ"ח כלוחמת, היא לחמה, ואחרי השחרור היא פנתה לתחום המשחק והזמר, היא שיחקה בתיאטרונים, הסמבטיון, האוהל, הזירה, מועדון התיאטרון. בשנת 58 היא ניסה לפרסומי יצחק שרז, ועברה לצפת, שזאת הייתה עיר שכוחת אל לאללה באותה תקופה. שם הם לקחו אימור והקימו את מועדון השעות הקטנות, שבמהרה הפך למוקד עלייה לרגל לכל האמנים, להקות קצב, אנשים שבאו לראות את הפלא המוזיקלי הזה. במועדון היא שרה, לצד זה שהיא ניהלה, והקליטה את להיטי הראשונים, שיר הליצן, שמוכר בביצוע בני ברמן. למעשה, היא קנתה בני ברמן את השיר לפני שהוא הקליט אותו, והיא הקליטה אותו ראשונה, אבל הגרסה של בני התפרסמה. היו לה עוד שירים, הספסל הציבורי ששמענו מקודם, מרחץ טורקי, חולשה של בת, שגם להקת הנחל ביצעה. בשנת 60 היא הקימה את להקת השעות הקטנות על שם המועדון, והלהקה הקליטה לראשונה את השירים ליל אמש, עם הסולן שייקה לוי, ושיר השוק, שהפך מאוחר יותר ללהיט התרנגולים. באמצע שנות ה-60 היא הפכה יותר לעקרת בית, אשת משפחה, ולאט לאט נהייתה להופיע ולשיר, ובשנים האחרונות היא חיה קצת בארצות הברית, עד שהיא חזרה לארץ ופשוט נפטרה. גיל 86 אמרת, זכרה לברכה. כן, גיל 86, זכרה לברכה. אבל שם המשפחה זה שרז או שרז? על כמה שאנחנו יודעים, תחקיר שאנחנו עשינו כאן זה שרז. שרז? שרז, כן. זה חודה של מילאל. אוקיי. אבל היא נולדה כיעל ברגיים במקור. אוקיי. ולמעשה לצד זה שהייתה שחיינית, הייתה גם שחיינית מקצועית דווקא, ולצד זה שהייתה בפלמ"ח, היא גם שימשה כדוברת של בית החולים תל השומר במשך תקופה, ובתקופה האחרונה היא גרה ברמת השרון.
דודי פרטימר, אני חייב לומר, להוריד בפניך את הכובע, כי אתה באמת מוסיף כל כך הרבה דברים, ואתה עוסק בזה כל כך הרבה זמן, ואתה לא שוכח אף פרט, וגם לא שוכח אף אומן ישראלי, שזה מאוד ראוי להערכה. מאוד. תודה רבה, איתן. תודה. אנחנו מאוד מודים לך ומאחלים לך ערב טוב. כאן בעצם מסתיימת המהדורה הזאת, מהדורת יום שלישי של חלונות. נודה לעורך יוסי כסיף, יוסף כהן, טכנאי השידור. כאן איתן גור, ואנחנו נסיים עם עוד שיר של יעל שרז. היו היה פעם קרקס בין חבל לחבל שם דמות מקרקרת זו דמות הליצן הננס שמש עולה יורה וגם הלל אך הליצן עוד ממשיך וצוהל זהו כמובן שיר הליצן המפורסם שדיבר עליו דודי פטימר. רוקדים ושרים מיד אחרינו כאן. קטן וזעיר, הוא נראה מול היתר, אך עת לזירה הוא נכנס. פורץ הקהל בתשועות חן לפתע, לכבוד הליצן הננס. שמש עולה יורד גם הלל אך הליצן עוד ממשיך וצוהל